שם על מזרונים, הם מאוד דאגו לצד הסניטרי, שלא נחלה להם חס וחלילה, והיה לנו צמוד רופא שבא כל יומיים שלושה, בא לראות מה קורה איתנו, והחובש לקח על עצמו את האחריות ודאג להביא תרופות. היחס אלינו היה טוב, הם דאגו לכל הפרט, הם ניקו, לא אנחנו. ניקו לנו חיטויים ליזול שם, שלא יהיה לנו בעיה של מחלות, כי בסך הכל הם פחדו ממגפות, לא רוצים להתחיל להיכנס לפוליטיקה, אנחנו היום בילדיהם לא עונים להם. אבל הם דיברו על כל מיני דברים. כמו מה? הם היו מאוד ידידים, ולכל הצרכים. זה יאמר לזכותם, היו מאוד אדיבים. והם שמרו שאנחנו נהיה נקיים, שאנחנו נאכל. אכלנו את אותו אוכל שהם אכלו. זה פיתות עם גבינה לבנה, גבינה מותכת ומלפפון. זה היה ארוחה ליום שלם. הגיע בצה"ל ושב"כ מאוד פגע בנו, ואנחנו היינו השעיר לעזאזל של השלטון. הם הזהירו אותנו 3 שבועות.